ממגרש הספורט עם יועד אלפרון. התוכנית כדור וספר משודרת בחסות במיטה עם חלאולה, מפרי יתו של הסופר הצעיר יועד אלפרון, הספר שירעיד את עולם הספורט. עם מי באמת בילה ישראל חליבנר ערב המשחק הגורלי בגביע אסיה, ואיזה עיתונאי צעיר ידע ושתק כל אותם השנים. יועד אלפרון הוא הברכט הבא, רוצו לקנות. אחרי שלושה חודשים כבר הייתי לאיש סודו, ולאחר חודש נוסף הפכתי חלק בלתי נפרד מנילסן, כמו האספרסו שכל כך אהב, ולגם לפחות 10 כוסות כאלה ביום. נילסן לא הופיע בתקשורת בלעדיי, לא שחרר ידיעה לפני שנועץ בי. השורות שזה עתה הקראתי, חברות וחברים, צופים וצופות יקרים, לקוחות מהפרק למה נילסן בא והלך. זהו פרק אחד מיני 60 פרקים קצרצרים הנערזים תחת מקבץ קצר של סיפורי ספורט תחת השם סדום ועמורה 2, רעידת אדמה בספורט. מחבר הספר הסופר שין אייזנברג, אורח תכניתנו כדור וספר, תוכנית הספורט של וואלה ספורט. עונג גדול לארח אותנו בתוכניתך, וברכות על הספר החדש שיצא בהוצאת קונטנטו דה סמריק. איך התחושה? קודם כל 69 סיפורים ולא 60, אני חייב לתקן אותך למען הדיוק. אני הסתכלתי, אם כבר נתפלפל פה, אני רואה 60. לא, אתה תהפוך עוד עמוד ואתה תראה שזה ממשיך. אוי, נכון, אני מצטער ותקבל ממני, תקבל את התנצלותי בבקשה. אנחנו פשוט צריכים להיות מדויקים. ישנם כאלו שטועים וחושבים שזהו ספר הביקורים שלך, אבל מאחר ואני קצת מכיר יותר לעומק את הדיסקוגרפיה שלך, חייבים להעמיד אנשים על טעותם ולהגיד כי ספר זה הוא אחד מיני רבים. ודי אם כבר נזכיר את אנציקלופדית הכדורסלנים הישראלית שעושה את בעבר, והרומן הדרמטי אודות משה סיני וכהנה וכהנה. אבל אין ספק אולי שהספר הזה הוא עורר יותר עניין מאשר הספרים אחרים שיצאו בשעתה, תוקן אותי אם אני... תשמע, הוא עורר יותר עניין מה שבחירי הסופרים במדינת ישראל עוררו עד היום. יש אנשים שאומרים שמאז שהוציאו ספרים בישראל לא הייתה תעודה כל כך עזה של תקשורת, טלוויזיה, רדיו, עיתונות כתובה. הספר שלך, כשפותחים אותו בעמוד הראשון, סדום ועמורה מן התנ״ך, השפה המקראית, הכל ההגבלה המקראית שאתה עושה כאן, הגבלה בין סדום ועמורה של אז לסדום ועמורה של ימינו אנו, כפי מי שמשתקפת בעיני עיניך. תראה, ברגע שאני החלטתי שלספר קוראים סדום ועמורה 2, אי אפשר היה שלא לפרסם את סדום ועמורה 1, אחרת היו כולם שואלים ונשארים בלי תשובה, למה סדום ועמורה 2 ולא סדום ועמורה 1? פה יש לך את התשובה. זו אחיזה גם בדת, ללכת למטאפורות ולדימויים של הדת, ואולי דווקא בגלל שאומרים שהספורט בישראל היא כמו דת להרבה מאוד אנשים. אחיזה בדת זה אתה אמרת, לא אני אומר. אני לא חושב. אחד המבקרים הספרותיים בתוכנית עלי כותרת אמר שאתה, אני אצטט, החוליה מחברת בין ויקטור יונה לבין דוסטויבסקי. מה תגובתך על כך? לא, זה ברור, הרי אתה יכול להגיד שאני גם בין, לא חייב להיות ויקטור יונה או דוסטויבסקי. זה תמיד צריך להיות, אם שמים אותך באיזשהו מקום, בין זה לזה, אתה אף פעם לא תהיה, העיקר שאני לא יהיה בשוליים. הערה הציורית, צוצח שבשוויצריה, עליה מבוסס אחד מה... שם התקיים, תרחש אחד מהאירועים היותר דרמטיים שמצוינים בספר. אולי דמות, אולי הוא מקבילה לערים תנכיות של פעם, אולי לתקופת יוון העתיקה, תקופת החטאים שראו אז, תקופה של ניסים ונפלאות. אתה יודע מה, אני חושב שאתה צריך לכתוב ספר. תראה איזה תיאורים יש לך. אני מסתפק במה שכתוב בספר. אתה כותב בספרך שאישיות בחירה בלתיים נערת ליווי ערב המשחק. אני לא כותב שאישיות בחירה. אתה רואה, אני חייב להעמיד אותך. לא, אתה כותב ששלום עכשיו. אתה אומר. אני אומר, כי אישיות בחירה הייתה. סליחה, הוא היה המאמן הלאומי, הוא היה כאילו המפקד של השחקנים. כן. וזה כמו שמפקד בצבא יפיל, יבגוד בשחקנים שלו. שלמה שרף, אחרי המשחק נגד דנמרק, במקום לשמור על השחקנים שהעלילו להם עלילות, כי אני לא ראיתי אף שחקן ולא שמעתי מאף שחקן שהיה מה שהעלילו עליהם, במקום לשמור עליהם,
הוא עדיף להגיד שהשחקנים בגדו בו. איך אתה משתמש באלגוריה של אותה נערה שבלתיים שלמה בכדי להמחיש את העולם הערכים שקרס בעולם בשנים האחרונות? אני משתמש בה, אני משתמש בסיפור האמיתי, מה שהיה עם שלמה ותו לא. ואותו בחיר שלמה הוא דמות שטוחה או עגולה? תלוי. יש תקופות שהוא עושה דיאטה אז הוא שטוח, ויש תקופות שהוא לא עושה דיאטה אז הוא יותר עגלגל. רבים הכותבים מרכיבים בדמויות המפתח בספרם פיסות מתוך עצמם. באלו מגיבוריך אתה רואה את עצמך משתקף? ואולי אני אתן פה כמה נקודות שאני חשבתי. יש את גד סולמי שמסתנבר מחבורת הקוקסינלים במלון בארצות הברית, ובנאיביות פיוטית מאמין שנשים ככל הנשים. גד סולמי לא האמין לכל מי שסיפר לו שהמדובר פה בקוקסינלים ולא בנשים יפות רגילות. כן. אז הוא היה מתקרב אליהם לבחון אם זה באמת קוקסינלית. האם היו לך רגעים בהם חשת writer's block, מין הפסקה שאתה לא יכול לכתוב, הפסקת השראה ולא ידעת כיצד להמשיך הלאה? לא. לו היית יכול לבחור דמות אחת מספריך שהיית רוצה להיות, מי היית? להיות עצמי. למה? ככה, טוב לי עם עצמי. שאול, אני רוצה להודות לך שהתארחת בתוכנית שלנו. היה לנו עונג מאוד הכבוד גדול. הכבוד היה שלי, העונג היה שלך. תודה רבה, בשבוע הבא תתארח כאן דליה רביקוביץ', להתראות.